כתוב במשנה, הגמרא אומרת במסכת מגילה, שעזרא הסופר תיקן לעם ישראל לקרוא בברכות ובקללות של פרשת ויקרא וגם של משנה תורה לפני סיומה של השנה. אז אנחנו קוראים בפרשת כי תבוא לפני ראש השנה, וגם קוראים בפרשת בחוקותיי לפני חג השבועות, לפני עצרת. למה? הגמרא מבררת, אומרת הגמרא, עצרת נע מראש השנה. גם עצרת זה ראש השנה, גם חג השבועות זה ראש השנה. מה הדברים של הגמרא הם לא כל כך מבוארים. מה זאת אומרת עצרת ראש השנה? ראש השנה זה ראש השנה, יש תאריך אחד והוא מאוד ברור. ממתי שמענו שחג השבועות הופך להיות ראש השנה? אז יש לזה כמה ביורים. נכון שהמשנה אומרת במסכת ראש השנה שארבעה ראשי שנים הם, והגמרא מביאה בעצרת נידונים על פירות האילן, אבל זה לא קשור לבני אדם, למרות כי האדם עץ השדה. אז יש איזשהו קשר לבני אדם, אבל בכל אופן על פי הסוד יש בזה הגדרה קצת יותר מעמיקה. הרשש כותב שהזמנים של ימי ספירת העומר, אדם יכול לתקן ולהשיג בהם יותר מאשר בראש השנה ויום הכיפורים. ככה הוא כותב. הוא אומר למה, מה הסיבה? אז ההסבר לזה הוא הסבר די פשוט. במהלך השנה יש לנו 50 שבועות, נכון? כל שבוע זה 7 ימים, 7 כפול 50, 350. ועוד 4 ימים, 354, 4 ימים בלי זה לא שבוע, זה לא 7 ימים מלאים. סך הכל יוצא שיש לנו במעגל השנה 50 שבועות. במקביל יש לנו בימי ספירת העומר 50 יום. דהיינו יום בימי ספירת העומר מכוון כנגד שבוע בשאר הימים הרגילים. אז זה כבר מביא אותנו לתפיסה שהיא תפיסה שונה. יש משנה במסכת עדויות בסוף פרק ב' כמדומני. המשנה שם מביאה את שיטתו של רבי עקיבא, אמנם לא נפסק להלכה, אבל זו שיטתו של רבי עקיבא. רבי עקיבא סובר שאנחנו יודעים שכאשר אדם נפטר, אז במשך 12 חודש שומרים עליו קדיש. שזה למה, מה הסיבה? אז הסיבה לכך, כיוון שאנחנו יודעים שמשפט רשעים בגיהינום י' ב' חודש. זאת אומרת, הרשע נמצא בגיהינום, זמן השהייה שלו זה 12 חודשים. ובכוח אמירת הקדיש, אנחנו למעשה רוצים לגאול אותו מהר מהסיפור שלו. רבי עקיבא אומר ש50 ימים עד עצרת, עד חג השבועות, נחשב כמו שנה. זאת אומרת, כביכול שמי שנפטר בזמנים האלו, אז תוך 50 יום הוא גומר תיקון של שנה שלמה. שיטת רבי עקיבא. גם אם השיטה הזו היא לא פסוקה להלכה, כי היום אדם שנפטר במהלך ימי ספירת העומר, אומרים עליו שנה שלמה קדיש, אף אחד לא מקצר לו את הזמן. אבל התפיסה של רבי עקיבא מסמלת באמת על העומק של החשיבות של הימים הללו של ימי ספירת העומר. אז מה אנחנו עושים? לפני חג השבועות אנחנו קוראים בפרשת בחוקותיי. בפרשת בחוקותיי יש 49 קללות, לצד הברכות שיש בפרשה, יש גם 49 קללות. לפני ראש השנה אנחנו קוראים בפרשת כי תבוא. בפרשת כי תבוא יש פי 2, דהיינו 98 קללות. ומה הסיבה? אז הסיבה לכך, כי זה נקרא משנה תורה. זאת אומרת, זה לשנות תמיד זה לכפול. כשאתה רוצה לכפול דבר, אתה אומר אני שונה אותו, אבל אני כפול. אז אם בספר ויקרא היו לנו 49 קללות, תכפיל את זה, אתה תקבל 98 קללות, וזה במשנה תורה. לפני ראש השנה המקובל שלנו, אנחנו קוראים בפרשת כי תבוא, ולפני חג עצרת אנחנו קוראים בפרשת בחוקותיי. ולמה? תכלה שנה וכללותיה. תחל שנה וברכותיה. אז בדרך כלל אומרים את זה על ראש השנה. אבל בגמרא מחודש שגם בעצרת, גם חג השבועות זה סוג של תאריך מסוים של עצירה שממנו ניתן לפתוח דף חדש. וזה כבר מביא אותנו להבנה שהחג הזה, חג השבועות, הוא לא רק חג של מאכלי חלב וגבינה ועוד כמה דברים נחמדים שמבצעים שעושים לנו בסופר, אלא חג השבועות זה חג הרבה הרבה יותר גבוה. אין בעיה לאכול מאכלי גבינה, יש בזה גם אפילו עניין עם כל הרמזים שנמצאים תחת זה, אבל לעשות את זה חגיגת חג של חגיגת מאכלי חלב,
אנחנו פשוט איבדנו לגמרי את כל התוכן הפנימי. חג מתן תורה זה חג שקיבלנו על עצמנו עול של מצוות. במהות של החג הזה זה חג שמסמל על עול מצוות, והקבלת עול מצוות מגיעה עם הכללות והברכות. יותר כללות ממה שיש ברכות, וזה כמובן מביא אותנו לשאלה הבאה, למה לקלל? מה העניין? למה כל דבר צריך להגיע עם כללות, עם איומים, עם עניינים? למה לא? אי אפשר להביא את זה ככה, איך אומרים, רגוע, רק עם ברכות, עם זרי פרחים. למה כל דבר צריך מיד להכניס את הכללה הזאת? מה מסתתר מאחורי הדבר הזה? אז אנחנו ננסה אולי קצת להבין. בברכות עצמם, התנאי לקבל את הברכות, אז אומרת התורה, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. עמלים בתורה. עמל התורה זה חלק מהדרך שבה אדם יכול לקבל את הברכות. שוב פעם, גם כשאתה מדבר על ברכות, מבקשים ממך עמל. מבקשים ממך, הרב כאן לפניי הזכיר את דור הקומיקס. היום אנחנו כבר לא קוראים, לא שום דבר, הכל תמונות, הכל ויזואלי, גם שאתה נותן לילדים ספרים. פעם היו קוראים ספרים. אם היית קורא בלי ניקוד, סימן שכבר היית נחשב מישהו גדול. היום זה הכל מנוקד, הכל מצויר, הכל זה, אל תפעיל את השכל, חס וחלילה, שלא תתאמץ. הכל שהוא יהיה מאוד מאוד פשטני. והתורה היא בדיוק להפך, היא דורשת ממך עמל. מה באמת הרעיון? למה לא עשו לנו את ספר התורה בצורה של קומיקס? מה קרה? היה נחמד. היו קוראים את הכל, מבינים את הכל. כל הסיפור פה הוא כזה נוקשה. עמל, כללות, עניינים. כאילו גם כשאתה מדבר חיובי זה עם עמל, כשאתה מדבר שלילי בכלל אתה מאיים עם כללות. וזה כמובן מוביל אותנו לשאלה מה מסתתר מאחורי העניין הזה. טוב, אז בעזרת השם ננסה לברר את עניין העמל. וננסה לברר גם את העניין הזה של ה-49 קללות, וגם מתאים, 49 ימים לספירת העומר, יש לנו יום ה-50, זה יום מתן תורה, מה מסתתר פה מאחורי כל הדבר הזה. טוב, אז בואו נתחיל קודם כל עם החיובי, שזה עמל התורה. למה באמת צריך ללמוד דברי תורה מתוך עמל? ולא אי אפשר לקחת את זה בצורה כלילה יותר, זורמת יותר. מה מסתתר מאחורי הדבר הזה? אז קודם כל צריך לדעת, יש מושג, הרב דסלר כתב קונטרס, שנקרא קונטרס האהבה. שם הוא מסביר על ענייני האהבה, מה פירוש המילה לאהוב, איך מייצרים אהבה. כך הוא מסביר שם את הדברים בצורה נפלאה ומיוחדת. היום ברחוב תשאל מה זה אהבה, אז כולם ככה מחייכים, חיוך של ידענים. אבל זה אולי תאוות, מה שיש היום ברחוב. זה לא אהבות, זה תאוות. ובטעות מתבלבלים וקוראים לזה אהבה. הרב דסלר אומר, תדע לך שאהבה זה סוג של יצירה. אומר הרב דסלר, אהבה היא תולדת הנתינה. והוא מספר סיפור שקרה בלונדון. הוא אומר שבמלחמת העולם השנייה הייתה משפחה. אבא, אמא ובן. והבן והאבא ברחו ללונדון, ממש פרצה המלחמה, הצליחו לברוח ככה רגע לפני שהסיפור נחסם. האמא נשארה באירופה. וכל המלחמה לא ידעו מה מצבה של האמא. בסופו של דבר, אחרי המלחמה, האמא שרדה את המחנות והצליחה לחבור למשפחה בלונדון. הרב דסלר אומר, היה פשוט מזעזע לראות את הדבר הזה. הבן בטבעו יותר קשור לאמא. ילד קטן, בדרך כלל קשור לאמא, נכון? אז אחרי זה הוא בוגר, אז אולי יותר קשור לאבא, לעסקים שלו, לעיסוקים והעסקים. אבל ודאי ובוודאי שבשנים הראשונות זה ללא כל עוררין. הילד מחובר לאמא יותר מאשר לאבא. הוא אומר, זה היה פשוט קורע לב. הילד הזה היה מחובר לאבא, והאמא הייתה נחמדה, כאילו כמו איזה דודה כזו שמגיעה מרחוק. וזה דבר מאוד מוזר, כי הרי בתכלס, ב-DNA, בגנטיקה, זורם לילד הזה דם בעורקים, והגנטיקה שלו, כמו של האבא, וכך אותו דבר גם כמו אצל של האמא. אין הבדל בין האבא לבין האמא בנושא הזה. למה הילד היה מקושר לאבא? התשובה היא פשוטה. במשך 5 שנים של המלחמה, 5 שנות המלחמה, האבא הזה טיפל בילד. הוא כל היום היה עסוק עם הילד הזה, וממילא הוא התקשר אליו. האמא לא טיפלה בו, באונס כמובן, אבל בתכלס היא לא טיפלה בו. ולכן הילד היה קשור פחות לאמא, יותר מאשר לאבא. האבא היה לו חיבור גדול יותר. הרב דסלר אומר, זה אותו דבר, ניתן לראות את זה גם בהורים ביולוגיים, והורים מאמצים.
ההורים הביולוגיים, למשל, אם חס וחליל הילד ניתן לאימוץ, והוא גדל אצל הורים מאמצים, ולימים הוא פותח את תיק האימוץ ורוצה לברר מי ההורים הביולוגיים שלו. גם שהוא יברר, ונגיד, והייתה סיבה מוצדקת וכולי, אין לו טרוניות וטענות, והוא חי חיים של דבש. עם מי יהיה לו יותר קשר? עם ההורים המאמצים או עם ההורים הביולוגיים? התשובה פשוטה, עם ההורים המאמצים. כי הם כל הזמן תערכו ודאגו לו וקרקרו סביבו. אומר הרב דסלר, הנה לך עכשיו התשובה. ברגע שבן אדם נותן, הוא הופך להיות אוהב. אהבה היא תולדת הנתינה. ברגל אחת הוא הסביר את כל פסיכולוגיית האהבה. אם אתה רוצה לייצר אהבה לדבר מסוים, תתחיל לתת לו. תתחיל לתת. אנשים רוצים לאהוב בית, תתחיל לטפח את הבית שלך. תטפח אותו, פתאום אתה תרגיש שאתה מחובר לקרמיקה ולבלות. אתה לא אומר שזה מה שצריך לעשות, כן? אבל אני אומר, זה עובד, וככה זה עובד. אדם אוהב את הילדים שלו באותה מידה. אגב, הילדים פחות אוהבים את ההורים. למה? הנוסחה פשוטה. מי קיבל ומי נתן? הילד מקבל מההורים, לכן ההורים יותר אוהבים את הילדים שלהם, כי הם כל היום נותנים ונותנים ונותנים את הצרכים הנפשיים. אני לא מדבר רק לתת כסף, אני מדבר לתת לילד את כל הצרכים שלו, אז מטבע הדברים הם אוהבים אותו. אבל הילד שכל היום רק קיבל מההורים שלו ולא נתן, אז הוא פחות אוהב. לכן אבא אחד יכול לגדל 10 ילדים, ו10 ילדים לא יכולים לגדל אבא אחד, וזה לא בעיה פיננסית. תאמינו לי שאם אחד החזיק 10, אין שום בעיה ל10, כל אחד ייתן כמה פרוטות, מחזיקים את האבא כלכלית. זה לא הרעיון. הרעיון פה אחרת. כל החיים הילדים קיבלו ולא נתנו. אז אם זה ככה, אגב, זה במאמר המוסגר, אני רוצה פה לציין, מי שרוצה שהילדים שלו יאהבו אותו באמת, לא יאהבו את הכיס שלו. אבא תביא לי, אבא תיתן לי, אבא תקנה לי. אלא באמת יאהבו אותו, מה צריך לעשות? צריך שהילדים ייתנו לו. לא משנה באיזה גיל אנחנו, אנחנו יכולים להתחיל להרגיל את הילדים מהיום לתת לנו. מה זה לתת? לא צריך לקבץ נדבות מהילדים, זה בסדר גמור. הם לא צריכים לנדוב לנו, הם צריכים לעשות בשבילנו משהו. ברגע, אפילו באופן יזום, דברים שאני באופן אישי יכול לעשות אותם, אני אבקש מהילד שיעשה את זה בשבילי, ולמה? כדי שהוא ייתן לי. וברגע שהוא נותן, הפעלתי עליו את נוסחת הקסם. אהבה היא תולדת הנתינה, אני רוצה שהוא יאהב אותי, אז אני כמו שאני אוהב אותו על ידי זה שנתתי לו, באותה מידה שאני מבקש ממנו לתת לי, אני מייצר בתוכו, באופן מודע, מייצר בתוכו אהבה כלפיי. זה נוסחה שהיא נוסחה פשוטה, ואני רוצה להוכיח לכם את זה בהוכחה מוחצת. יש משפחות שנקראות משפחות קשות יום, כמו שאומרים, שלא היה אוכל בבית, והילדים התמודדו מגיל צעיר, ואפילו חלק יצאו לעבוד כדי לעזור לכלכלת הבית. הילדים האלו, שהם מתבגרים, וההורים פתאום הופכים להיות קצת יותר תלותיים ויותר זקוקים לעזרה, הילדים האלה נמצאים יד אחת ברזל מסביב ההורים שלהם. דואגים ומטפלים ונותנים ועושים. ולהבדיל ילדי השמנת, אלה ש... מגיל לא יודע איזה, כבר היה להם את כל הדמיונות שהם רצו בעולם, וההורים שפכו עליהם כסף. לא תמיד שההורים מתבגרים וצריכים באמת עכשיו את העזרה של הילדים, הם לא שם, הילדים לא נמצאים שם. הייתי פעם באיזשהו בית אבות יוקרתי, שם אנשים שבמעמד כלכלי טוב, שהצליחו, איך אומרים, לחלקל את עצמם במקום הזה. והתלונה העיקרית הייתה שם, בסוף ההרצאה ניגשו אליי כמה... התלונה העיקרית שם הייתה, הילדים שכחו אותנו. הבן שלי מנהל איזה משרד עורכי דין מצליח, הוא יש לו איזה עושה קריירה, זה בהייטק, פה שם. ילדים מאוד מבוססים מבחינה כלכלית, וההורים טוענים שהם נתנו להם את הכל. הגדירו אותם ממש ילדי שמנת, והיום אין להם זמן לבוא לבקר אותם בבית אבות. לא לטפל בהם, לטפל הם בכלל לא מבקשים, זה בכלל לא בדרישה. לבוא לבקר אותם, אין זמן. אבא, אני עסוק, אני טס, אני בא, אני הולך, אני... הוא אומר, אף אחד לא מגיע, אנשים תלונים לא מגיעים לבקר אותנו. זה למה מגיע, למה באמת, איך מגיע המצב הזה? התשובה היא פשוטה. כל החיים נתת, לא קיבלת. ממילא, אתה אוהב אותו, הוא לא כל כך אוהב אותך. אז אם אדם רוצה ליצור מערכת אהבה הדדית, תיתן. אבל באותה מידה, דרוש בחזרה. הדרישה הזו בחזרה לא בגלל שאתה צריך, אלא כדי ליצור בילד שייתן אהבה, אהבה חוזרת. זה למעשה הרעיון. עכשיו אנחנו נחזור לעניין התורה. אהבת התורה
זה אחד הדברים שאנחנו צריכים לאהוב את הדברי תורה. איך תאהב את הדברי תורה? על ידי זה שתיתן לתורה. על ידי עמל התורה, בן אדם פשוט מאוד מתחיל להתקשר. שאתה לוקח ספר ומנסה להבין מה כתוב פה, אבל מה כתוב? וקורא ומנסה שוב פעם ולא כל כך מבין וחוזר ומשנן ולאט לאט מגלה רובדים נוספים פנימיים יותר, פה אתה מתחיל לייצר אהבה. ועל ידי זה אדם מגיע לאהבת התורה. ועל ידי העמל שאדם עמל בדברי תורה, הוא קונה בנפשו את קניין האהבה. זו אגב אחת הסיבות שמי שלומד גמרא למשל, הוא רואה שהגמרא כתובה ב... לא מדבר על השפה הארמית. השפה הארמית היא פחות קריטית. ניתן ללמוד אותה, היא די דומה ללשון הקודש. זה לא כזה מסובך. מדבר על הצורה, על המתודיקה של הגמרא כתובה. הגמרא כתובה בצורה כזו של קושיות ותירוצים ומילים סתומות, ואתה צריך פתאום להבין למה הכוונה, ובלי פיסוק ובלי שום דבר. ואתה אומר לעצמך, מה כל הקטע המעצבן הזה? הם לא יכלו לכתוב את זה בצורה ברורה יותר? התשובה היא כן, בטח שיכלו, אבל הם לא רצו. הם לא רצו, זה מכוון. זה מכוון שתפעיל את השכל, תפעיל את הראש, תנסה, תתבונן, תחקור, תברר. על ידי הבירור, אתה מתחיל לייצר אהבה. וזה למעשה אהבת התורה שיש לאדם. צריך לדעת שהכוח של אהבת התורה נותן הרבה שפע בחיים. אני שמע, קראתי סיפור מדהים. לפני כמה מאות שנים, הייתה משפחה בליטה. זוג, עשירים. עשירים גדולים, וחלק מהמעמד הכלכלי שלהם בא לידי ביטוי שהיה להם את כל השס בבית. כל השס. שס של התלמוד בבלי, אני מתכוון. ופעם זה היה דבר יקר ערך. היו גאוני עולם שלא היה להם שס שלם. היו צריכים ללכת, וזה... אחד מהם שהיה מגיע להתארח בבית של הזוג הזה, קראו לו בעל השאגת אריה. שאגת אריה, מי שמכיר, שאלות ותשובות שאגת אריה, כשמו כן הוא. ממש שמה, כל שאלה, כל תשובה, עם פלפולים, עם קושיות, בעל השאגת אריה המפורסם וידוע, תלמיד חכם עצום, לא היה לו שס בבית. אנחנו מדברים את זה, והיום זה כל כך, היום, מה זה, מי לא יכול להחזיק שס, כמה שקלים אתה קונה את זה, ואם לא יש לך אפליקציה בטלפון, שיש לך כבר את כל השס ואת הכל, כל התנ"ך, כל התורה, הכל מגולגל לך, אבל פעם להשיג שס היה עיקר המציאות, והוא מגיע אליהם הביתה, מתארח אצלהם, וכל פעם לוקח כרך אחד, ולומד את הגמרא בעל פה, שהוא מסיים את הכרך, היה מחזיר ולוקח כרך אחר, כמו ספרייה לאומית. פעם אחת הוא הגיע אליהם הביתה, והוא היה צריך לעיין באיזה משהו, והוא לא רצה לקחת את הכרך של הגמרא איתו לבית שלו, אז הוא למד אצלהם בסלון. לקח לו שמה לעיין בגמרא איזה כמה שעות, כמה שעות. כשהוא סיים לעיין, הוא סגר את הספר, בא להחזיר אותו לספרייה, ניגש אליו, בא לבית, אומר לו, מזל טוב הרב, מגיע לי מזל טוב. מזל טוב על מה? אומר אשתי, נמצאת בחדר ליד, ובשעה טובה ילדה בן. ילדה בן, בשעה טובה ומוצלחת. הרב אמר לו, אבל לא שמעתי שום דבר, בדרך כלל לידה זה לא משהו שפספסים אותו. הוא אומר, לא שמעתי כלום. ואז אמר לו, הבעל הבית משפט, תשמעו מה זה. הוא אמר לו, ידענו שאתה לומד בסלון, ואשתי כל הלידה, נשכה את השפתיים, כמו שאומרים, כדי שלא יצא לה הנחה אחת, שלא יפריע לרב שיושב בסלון לעיין בספר ללמוד גמרא. שמע את זה, אמר, מה? עד כדי כך היה חשוב ללימוד התורה שאני לא אפסיק, אני מברך אותך, כך הוא בירך אותו. שיהיו לך שני בנים. בן אחד שידע את כל השס כולו, בעל פה. הבן השני יפיץ את כל השס כולו בכל העולם. זמן קצר לאחר מכן, נולדו להם שני ילדים. אחד קראו לו רבי חיים ולוז'ין, שהפיץ את כל השס כולו בכל העולם, והבן השני זה אח שלו, רב זלמן, רב זלמן מוולוז'ין, שהוא גם כן ידע, הוא היה גאון עולם, הוא ידע את כל התורה כולה בעל פה. הרב חיים ולוז'ין, שגם היה תלמידו של הגאון מווילנה וענק בפני עצמו, פעם אחת הוא למד עם אחיו חברותה עם רב זלמן, ורב זלמן נרדם. אז הראש שלו ככה היה מוטה, והוא לקח את היד שלו, רב חיים ולוז'ין, ושם את מתחת לראש, כדי שהראש שלו לא יצנח. ואז רב חיים אמר ככה, בדרך הלצה, הוא אמר, עכשיו אני מחזיק את כל התורה כולה בכף היד שלי. יודע, הוא יודע את כל התורה כולה, זה ברכה. ברגע שההורים מתאמצים, שתהיו עמלים בתורה, פה אתה מתחיל לקבל את השפע. לכן צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא יכל, כמו שפתחנו, למה התורה לא בקומיקס, עם ניקוד,
עם כל מיני, אני יודע מה, דברים ויזואליים יותר נעימים. התשובה היא נכון, בטח שברור עולם יכול לתת את זה בצורה קלה יותר, אבל הוא לא רצה, זה בכוונה, על ידי העמל מגיעה ההתקשרות. האהבה היא תולדת הנתינה. וזה גם קשור למערכת הביתית. צריך לדעת שמצד אחד אמנם הגברים צריכים לעמול בתורה, אבל אני אומר לכם שלא פחות זה העמל של אנשים. שאישה שולחת את בעלה לשבת וללמוד, זה הקרבה מבחינתה, לא פחות מאשר הבעל שמגיע לשיעור תורה ויושב ולומד. העמל הוא עמל משותף, לך זה עמל ללמוד, ולרעייתך זה עמל לשלוח. רבי ינקלה קמינצקי, רבי יעקב קמינצקי, הוא היה ראש ישיבה תורת יעקב כמדומני, באמת ליעקב, בארצות הברית. והוא כתב דבר מדהים, הוא אמר שאם אדם רוצה לדעת אם בבית הזה יצמחו גדולי תורה או לא, הוא אמר משפט מאוד מעניין. הוא אומר, אם האישה יושבת עם בעלה, ואומרת לו, בוא, תשב פה קצת עוד איזה 5 דקות בבית. כמו שאתה מאחר, בטוח גם החברותה שלך יאחר ב5 דקות. בסדר, אתם תתאזנו בסופו של דבר. הוא אומר, מבית כזה לא יצאו תלמידי חכמים. לא יצאו גדולי תורה, הוא לא אמר תלמידי חכמים, גדולי תורה. הוא אומר, אבל אם האישה אומרת, לא משנה, לך תלמד. גם אם החברותה שלך יאחר, לפחות אתה תספיק 5 דקות ללמוד איזה משהו לפני כן. הוא אומר, מגישה כזו, יוצאים תלמידי חכמים. מכאן, שוב פעם, תלוי איך האדם ילמד ומה הוא יעשה, אבל ברמת העיקרון זה גישה של בית. אם אדם מצליח להחדיר בבית שלו כזו מין גישה, האמא בילדים, האווירה הכללית של הבית זה אווירה של תורה, זה שתהיו עמלים בתורה. זה העמל, מצד הנשים זה העמל לעודד את הבעלים, מצד הגברים זה לשבת ולעסוק בתורה, וככה יוצרים מערכת של לימוד תורה. יש פה עוד רובד אחד, וזה רובד פנימי יותר, הוא על פי הסוד. על פי הסוד, האריזל, דיברנו על זה כבר כמה פעמים, רבי חיים ויטל מביא בשמו של האריזל, כמדומני זה בשער הגלגולים, הקדמה חפדלת, אם אני לא טועה, שם הוא מביא ככה. הוא אומר שהעניין של עמל התורה זה עניין שנועד לברר את ניצצות הקדושה. צריך לדעת שכל המערכת שאנחנו נמצאים בה היא לא מערכת תקנית. אנחנו נמצאים בעולם לא מתוקן. העולם שלנו התקלקל כתוצאה מחטא אדם הראשון. אז מה אנחנו עושים פה כרגע? אנחנו מתקנים, מבחינה רוחנית כמובן, מתקנים את כל המערכת הרוחנית על ידי המצוות שאנחנו עושים, המעשים הטובים שאנחנו עושים. הרמב"ן כותב בפרשת בראשית, בפרק ו' כמדומני, הוא מביא שם שהעולם היה קיים 6 ימים, ויום השביעי היה יום השבת. הוא אומר, וכתוצאה מחטא עץ הדעת, אז משישה ימים זה הפך להיות כמו מוטציה. כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור. כל יום בראשיתי התפרס ל-1,000 שנות עמל ותיקון. אז סך הכל העולם במתכונת הנוכחית קיים 6,000 שנים. מה יהיה אחרי 6,000 שנה? זה נקרא חיי העולם הבא. עד אז זה שייך למסגרת העולם הזה, העולם שבו אנחנו חיים, 6 ימים, כמו 6 ימי המעשה. ועל ידי לימוד התורה, אדם מברר ומתקן את ניצוצות הקדושה. אז בברור שהקדוש ברוך הוא לא רצה לתת לנו את זה בצורה קלה, אלא אומר, בוא תעמול. הרי על ידי העמל שלך, אתה מוציא מתוך התומעה, מתוך הדברים הלא טובים, מוציא את ניצוצות הקדושה. השבוע הקריא לנו איזה יהודי, תלמיד חכם, קטע מתוך הספר פרי עץ חיים כמדומני, אבל לרמח"ל. אם אני לא טועה, זה היה לרמח"ל, עץ חיים לרמח"ל. הוא מביא, מופיע בסוף ספר מסילת ישרים, יש הוצאות לאור שמביאים את הקטע הזה. ושם היה כתוב קטע מאוד מעניין, שרב שמשון מוסטרופולר היה אחד מגדולי המקובלים לפני כמעט 400 שנה, משהו כזה. ואז באותה תקופה, זה נקרא מבחינה היסטורית, הייתה תקופה קשה מאוד לעם ישראל. הגזרות האלו היו גזרות קשות שנקראו בשם גזרות תח ותת. שנת תף חט ותף תת למניינם. זאת אומרת, זה לפני למעלה מ-400, כמעט 470, 370 שנה כמעט. שזה היו הגזרות קשות ביותר, נטבחו קהילות. וממש מאות אלפים באזור רוסיה, אזור של אירופה, נטבחו, עברו פורעים מעיר לעיר, מכפר לכפר, ופשוט שחטו יהודים. ורב שמשון מוסטרופולר עשה שאלת חלום. הוא רצה לדעת על מה, על מה. ואז כתוב, סליחה, לא שאלת חלום. שם הוא כותב שמה שהוא עשה, הוא השביע את הסטרא אחרא. השביע אותו. ואמר לו, אני רוצה לדעת על מה יצא הקצף, מה חסר גויים, חסר כל כך הרבה אנשים שהם
עושים רע בעולם רק על היהודים, למה אנחנו נטווחים? מה מפריע לך ש... איך אומרים? בוא נסתדר, ניכנס למסע ומתן, נסתדר, תפסיק לטווח בעם שלנו. הוא אומר, ועשית ריח רע, אמר לו, אני מוכן להפסיק את הגזרות, בתנאי, כך הוא אמר לו, שאתם תפסיקו משלושה דברים. ברגע שאתם תפסיקו שלושה דברים, אז אני גם אפסיק את שלושת הגזרות. הוא אמר לו, דבר אחד, תפסיקו ללמוד תורה. דבר שני, תפסיקו לעשות ברית מילה. הדבר השלישי, אני לא זוכר מה הוא כתב שם, אם זה ראש חודש או שבת. אינני זוכר, אה? שבת. אמר שהפסיקו מעניין השבת. אלה הם שלושה הדברים. ואז הוא אומר, רב שמשון מאוסטרופולר, הוא אומר, ואם תפסיקו את זה, אני אפסיק את רגע לכם. ואז אומר, רב שמשון מאוסטרופולר אמר, שיכלו אלף כמותו. הוא אומר, לא משנה מה שיהיה, אנחנו מהדברים האלה, אנחנו לא עוזבים אותם. הוא אומר, ורק אז הבנתי עד כמה יש חשיבות ללימוד תורה, עד כמה הלימוד תורה מפריע לשטן. עד כמה זה הדבר, למה? כי מה אנחנו עושים בלימוד התורה? מבררים את ניצוצות הקדושה. ברגע שאתה מוציא ניצוצות הקדושה, אתה משאיר את הטומאה, הרי הטומאה עצמה אין לה כוח עצמאי. ממה היא מתקיימת? היא ניזונת מניצוצות הקדושה. ברגע שאתה שולף את ניצוצות הקדושה, זה כמו מכשיר חשמלי שפירקת לו את הבטריה. זהו. אז מה הוא שווה עכשיו? חתיכת פלסטיק. לא שווה שום דבר. יש לו בטריה, הוא עושה אורות, הוא מנצנץ, שירים, בלגן, עושה הרבה רעש. שלוף לו את הבטריה, לא צריך יותר מזה. כבר הופך להיות חתיכת פלסטיק. אז הטומאה אין בה כוח בפני עצמה. כל הנצנוצים שלה והרשרושים שהיא עושה, זה בגלל הבטריות שלנו, שאנחנו שמים שם כוח. על ידי לימוד התורה אתה מברר ומוציא את ניצוצות הקדושה. לכן כתוב שהקדוש ברוך הוא קילל את אדם הראשון, אמר לו, בזיעת אפיך תאכל לחם. מה העניין לאכול לחם בזיעת אפיים? חוץ מהכללה של לאכול את הלחם בזיעת אפיים, היה פה כביכול הלחם מסמל את ענייני התורה. לכו לחמו בלחמי ושתו ביין מסכתי. ברגע שאדם עמל בתורה, הוא מברר ומתקן את ניצוצות הקדושה. יפה. אז ממילא מובן למה הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה ברכה? אין בעיה. אבל צריך עמל התורה, שזה על ידי עמל התורה יוצרים אהבה, אהבה לדברי תורה. על ידי זה מתקנים העמל והיגיעה. ואם אדם מזיע, אגב, על כל דבר של קדושה שבן אדם מזיע עליו, כל דבר של קדושה שבן אדם מזיע, הדבר הזה, ככה אריזל כותב, מברר את ניצוצות הקדושה, הוא בפרט מתקן את אבון הקרי, ככה הוא כותב. שזה דברים שעל ידי, עמל ועסק, שאתה מתעסק, הבירור הזה, העמל הזה, הוא למעשה מוציא את כל אותם דברים של קדושה, ומחזיר אותם בחזרה לשורשם הקדום. אז אם בן אדם פעמים קשה לו ללמוד, אל תלחץ, זה בסדר, אתה במצב טוב. הקושי הזה, אם תתאמץ, תברר. גם אם אתה מתאמץ, אתה מרגיש שאתה עשית, זה הפך להיות דבר שלך. טוב, אז אנחנו אולי קצת הבנו, אגב, לעתיד לבוא, וזה מה שחשוב לציין, לעתיד לבוא שהעולם יהיה מתוקן, כבר לא יהיה עמל התורה. כך כתוב, שלעתיד לבוא לא ילמדו איש מרעהו, כך אומר הנביא, כבר לא יהיה שיעורים כמו שעכשיו אנחנו יושבים ביחד בדיבוק חברים, חברותה, איש מרעהו, מה אתה אומר, איך אתה מסביר, לא, נראה לי ככה, נראה לי ככה, כבר לא יהיה. לא ילמדו איש מרעהו. אלא ידעו אותי, ככה פסוק כותב, למקוטנם ועד גודלם. ומלא הארץ דעה, כמיים לים מכסים. יש הרבה הרבה פסוקים שמסמנים שהלימוד תורה יהיה ישירות, ושפכתי רוחי על כל בשר, והיו בניכם ובנותיכם נביאים. ממש אתה רואה שכביכול הקדש ברוך הוא ייתן שפע ולא יהיה קושי ללמוד דברי תורה. כי ברור, כי ברגע שכבר העניין מתוקן, אז אין עניין שיהיה קושי. הקושי הוא לא מטרה. אין עניין לעשות דבר שיהיה קשה. הקושי הוא כדי לברר את הדברים. אגב, אם יש לבן אדם שתי אפשרויות, או ללמוד מתוך איזה ספר ישן ובלוי עם אותיות ככה מרוטשות, או ללמוד מתוך ספר בהיר, נהיר, נקי, גופנים יפים, מה, מאיפה עדיף לו ללמוד? אז החתם סופר כותב שיש עניין גדול מאוד שהתורה תהיה נעימה, כי גם ככה ללמוד, התוכן עצמו הוא הקושי. הקושי לא צריך לבוא לידי ביטוי שהספר יהיה מאובק ועם אותיות מרוטשות. אדרבה, שיהיה ספר יפה, מעודר, החתם סופר כותב שיש עניין גדול להאדיר את הספרים, שהדברים יהיו יפים ומכובדים, אבל התוכן לכשעצמו עדיין נותר בו עמל. שאתה עמל על התוכן, הבנת הדברים, בירור הדברים, שם אתה מברר את ניצוצות הקדושה. טוב, אז זה למעשה העניין של עמל התורה. עכשיו, מה פה העניין שמסמל את כל הרעיון הזה של האיסורים, של הכללות, מה...
למה באמת אנחנו נמצאים בשער הזה. צריך לדעת שהכללות לכשעצמה, מה שכתוב לנו בתנ״ך, בפרשת השבוע בכלל, ובתנ״ך בפרט, ובתנ״ך בכלל, כל העניין של הכללות, הם לא מהווים כמטרה בפני עצמם. הכללות נועדו, הקושי נועד, כדי שאנחנו נתעורר ונבין את עצמנו. אספר לכם סיפור, לפני כמה זמן פגש אותי יהודי. אברך. הוא אמר לי שנולדו לו בן ובת, ברוך השם, אחרי החתונה, אבל מאז 9.5 שנים לא היה לו ילדים. והוא לא הסתפק בבן ובת, הוא רצה עוד ילדים. הוא אומר שבשלב מסוים, הוא אומר תפילות ועשו סגולות ועשו את הכל, אבל גם טיפולים רפואיים מאוד מאוד קשים. הוא אומר בשלב מסוים הם כבר אמרו עזוב בוא נשאיר, אבל אז הגיעה איזו הצעה, איזה טיפול רפואי מסוים, מאוד מאוד מורכב, והם ציפו שבעזרת השם עם הטיפול הרפואי הזה, העניינים יסתדרו. ומה שקרה מוריי ורבותיי, במהלך הטיפול היה נראה שבעזרת השם העניינים מסתדרים, הגיעו תוצאות טובות לפני יום הכיפורים, ובדיקה שנעשתה מיד כמה ימים אחרי יום הכיפורים, הראתה שהכל בטל ומבוטל, ושום דבר, הטיפול קרס וקשל באופן טוטלי. זה היה משבר גדול מאוד, כי כבר כמו שאומרים, הרגישו כבר את הנס בידיים. פתאום זה ברח להם. ואז שם, הייתה שם איזה אחות באותו מרכז רפואי שרצתה לנחם כאילו את הגברת, אז היא אמרה לה, נו, צרות, באים בצרורות, לפעמים שלא הולך משהו, לא הולך מפה, לא הולך משם, לא זה. אותה גברת, אשתו של אותו אברך, אמרה לה, למה צרות? היא אומרת לה, מה זאת אומרת? הטיפול קרס ונכשל, מה זה? זה כואב, זה אבדון, זה תחושת אבדון מכל דבר ועניין. אז היא אומרת לה, נכון, אבל זה לא צרה. זה מגיע מהקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא? מה זה קשור לקדוש ברוך הוא? היא אומרת לה, מה זאת אומרת מה זה קשור? כל מה שקורה בעולם, זה הכל בהשגחה פרטית. האחות הזו לא הבינה מה היא מדברת, זה לא להאמין. היא לא הבינה, היא אומרת לה, מה זה השגחה פרטית? מה זאת אומרת? היא אומרת לה, הקדוש ברוך הוא משגח על כל אחד מאיתנו. היא אמרה לה, את מתבדחת איתי. מה, את רוצה להגיד לי שבורא עולם שם לב לכל בן אדם ובן אדם באופן פרטי? היא אומרת לה, בוודאות, כל פסיעה שאת פוסעת, הקדוש ברוך הוא נותן לך חיים, נותן לך משגיח עלייך, שלא יהיה לך נזק ולא יהיה לך תקלה. בשביל האחות זו הייתה סינית עתיקה. היא לא הבינה, היא פשוט הסתכלה עליה כמו איזה אחת מדומיינת, מה זה יכול להיות? ואז יצא משם אותה אשת אברך, והיא דיברה עם בעלה, וסיפרה לה מה שהאחות אמרה. ואז פתאום שניהם ביחד, כך הוא מספר לי, אמרו, עד היום התפללנו שיהיה ילדים, שיהיה ילדים, רוצים ילדים. ריבונו של עולם, אנחנו משנים, הרגע הזה אני משנה את התפילה, ככה הוא ורעייתו החליטו, הרגע הזה אנחנו משנים את התפילה. ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים ממך בן, ילד, לא משנה, לאו דווקא בן, מבקשים ממך ילד, שכל המטרה שלו, שיקדש את שמך בעולם, לא בשבילנו. אנחנו כבר שמחים במה שיש. יש לנו שני ילדים, ובזה אנחנו נשמח. אבל ריבונו של עולם, בשביל האחות הזו שדיברה, בשביל הצוות הרפואי שקצת מרגיש את עצמו משחק משחקים של בורא עולם, אנחנו מבקשים ממך ילד, רק שיהיה קידוש השם, שיראו שאין עוד מלבדו. מוריי ורבותיי, הוא מספר לי, 9.5 שנים מחכים לילדים. 9 חודשים לאחר מכן, חבקו בת בשעה טובה ומוצלחת. טבעי לחלוטין. לא רופאים, לא קשקושים, לא שום דבר. ילדה שכל המטרה שהגיעה לעולם, כדי לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, והם חזרו למרכז הרפואי והביאו את הילדה בידיים. הרופאים נפלו מהכיסאות. איך זה יכול להיות? מה עשיתם? מה זה? לא יכול להיות. אין דבר כזה. מי יקף אותם? ואז הם אמרו להם, הילדה הזו נולדה רק על המשפטים שנאמרו כאן. לא יכול להיות, צרות בצרורות, אין השגחה פרטית. אז הקדוש ברוך הוא הביא ילד לעולם רק כדי להראות שיש קידוש השם. אגב, מפה רואים, זה עכשיו מעשה טרי, לפני מספר חודשים. רק מפה רואים עד כמה הדבר של קידוש השם, כמה הוא חשוב לקדוש ברוך הוא. לפעמים בן אדם אומר, מה אני אעשה? מה אתה רוצה בורא עולם? תעשה קידוש השם. קידוש השם, וקידוש השם לפעמים זה בהליכות שלך. זה מישהו שצרח עליך בסופר,
ואתה שותק ומבליג, זה קידוש השם. קידוש השם, פעמים אנחנו חושבים, לא יודע, לעלות על גבי איזה מוקד, אוטודופה, אני יודע מה, להישרף על קדושת שמו יתברך. זה נכון, עם ישראל עשה את זה לאורך ההיסטוריה ועשו את זה יפה. אבל לא זה, לא זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש. הקידוש השם האמיתי, זה נועד דווקא מתוך הקושי, ודווקא מתוך ההתמודדויות, ודווקא מתוך הנקודות שאתה כמעט מאבד שליטה, ובא לך להתפרץ ולהשתולל, וגם אתה רוצה להיות כמו כולם, לזרום. ופה במקום הזה אתה אומר, לא, ריבונו של עולם, זה מה שאתה החלטת להביא לי כרגע לחיים, אז אני לא מתפרץ, ואני לא משתולל, ואני לא מאבד שליטה. זה קידוש השם. אגב, את הקידוש השם הזה לא תמיד רואים כלפי חוץ. זה אתה בינך לבין בוראך, לא צריך על זה פרסומות. אבל הדבר הזה יכול לשנות מערכת של חיים של בן אדם. שהקדוש ברוך הוא רואה שמטרתו של האדם לקדש את שמו בעולם, זה לכשעצמו כבר כרטיס לחיים. ילדה הגיעה לעולם אחרי 9.5 שנים רק על בקשה של קידוש השם. בקשה פנימית, אמיתית, לקדש את שמך בעולם. וזו המטרה של האיסורים. הרב פינקוס אומר שהרבה מאוד פעמים מגיעים איסורים לאדם, והם נועדו בסך הכל לעורר אותו. מטרת האיסורים כדי לעורר את הבן אדם, בוא תתקרב לקדוש ברוך הוא. ואז בן אדם חוטף מפה, חוטף משם, מתחיל לשאול את עצמו, אבל למה? או יופי, בדיוק בשביל השאלה הזו. זה המטרה. ברגע שהשגת את המטרה של הלמה, והתחלת להתנהל עם זה בצורה הנכונה ובצורה הטובה, שם הדברים הללו נסגרים ומגיעים לידי ביטוי ומגיעים לידי איזושהי תובנה מסוימת שהקדוש ברוך הוא רוצה שתגיע אליה. אני רוצה לסיים בסיפור. את הסיפור הזה סיפר הרב גלינסקי, זיכרונו לברכה. סיפור מאוד מאוד ידוע ומפורסם. אבל הסיפור הזה גם נותן איזו פרספקטיבה מאוד מעניינת על העניין הזה של הייסורים. הוא סיפר שהוא היה מאושפז בבית חולים, וניגש אליו רופא. והוא אמר לו, אתה רב מבני ברק, ואני חייב שתעזור לי. אומר לו, מה קרה? אומר לו, כמה ימים פה לפני שאתה השתשפזת כאן, במחלקה הזו, היה יהודי מבוגר, חולה, סובל, מתייסר ביסורים. אם אני לא טועה, הוא אמר לו, היה חולה במחלה, אם אני לא טועה. אבל גם אם לא, היה ממש מצב סופני, כמו שאומרים. ועשינו פה איזושהי ישיבת צוות, והחלטנו לגאול אותו מהיסורים שלו. הרי לחיות הוא לא יחיה, הוא לא יחיה, הוא לא יוצא מהסיפור הזה. זה סיפור על פי המדע, על פי הרפואה. הוא לא יוצא, אז השאלה היא כמה זמן הוא לא יגסוס, כן? אבל כמה זמן הוא יסבול. והבן אדם כל יום היה נאנח וסובל ומתייסר. והחלטנו לגאול אותו מהיסורים שלו. בשביל מה? אין איזה שום תכלית, אין איזה שום מטרה. זה לא, מה הוא יעשה עם האיסורים האלו? ניתקנו אותו מהמכשירים. 3 שעות הבן אדם גסס, שפרמינן. אחרי 3 שעות הבן אדם נפטר. אני אומר ככה, אומר אותו רופא, הרגשתי שפשוט עשינו מצווה. גאלנו אותו מהייסורים. אומר, הבעיה היא שמאז שהבן אדם נפטר, הוא לא מפסיק להטריד אותי בחלום, כך הוא מספר לרב גלינסקי. והוא אומר, אני לא טיפוס מיסטיקן או מדומיין. אני איש מדע, אדם ריאלי, לא זה, אבל הוא פשוט, אותו בן אדם מופיע לי בחלום, ואומר לו, למה רצחת אותי? אומר לו, מי רצח אותך? מה רצח אותך? ואז הוא אומר לו, אין לך מושג. אם הייתי נשאר עוד כמה ימים, זה מה שנקצב לו לחיות בעולם הזה, עוד כמה ימים, הייתי סובל, הייתי מגיע ונכנס ישר לגן עדן. וזה היה מחפר לי על כל העבירות שאני עשיתי. אבל עכשיו שאתה גרמת למוות מוקדם יותר, אתה אמנם גאלת אותי מהאיסורים, כי אתה ראית באיסורים כדבר לבטלה, כדבר שאין לו מטרה. אבל אני אומר לך, שאני הגעתי עכשיו לשמיים, נשארו לי עוד קצת עבירות שאני לא התייסרתי עליהן, ועכשיו אני צריך להיכנס ולתקן את זה, איזה סיפור אתה עשית לי? למה עשית לי את הדבר הזה? עכשיו אומר, החלום הזה לא פעם ולא פעמיים. עכשיו הוא ניגש לרב גלינסקי, והוא אומר לו, כבוד הרב, מה אני עושה? מה אני עושה? עשיתי זה כבר לאחר מייסה, מה אני יכול לעשות? הרב גלינסקי שמע את זה, קודם כל הוא הסביר לו שיסורים זה יש להם מטרה. בן אדם סובל, אין דבר כזה שהוא סובל על חינם. גם אם הוא נפטר מתוך חלילה, מתוך סבל ואיסורים, היה לזה מטרה. זה חיפר, זה ניקה את האדם. הגאון מווילנה כותב שרגע אחד של איסורים בעולם הזה יכול לדחות מאות שנים של סבל בעולם רוחני. כי כשאתה סובל בעולם הזה, כל סבל, כל דבר מנקה אותך. אז הוא הסביר לו של האיסורים, קודם כל ביהדות יש להם תפיסה שונה, יש להם מטרה. מטרה לזכך ולנקות את האדם, לברר את האדם. ואז הוא אמר לו, טוב, אז מה אני יכול לעשות? אז הוא אמר לו, אז אני אגיד לך מה תעשה. אתה צריך לחזור בתשובה.
כך הוא אמר לו. אמר לו, אתה צריך לחזור בתשובה ולהתחיל לקיים מצוות, וכל מצווה שאתה תעשה, זה יזקף לזכותו של הנפטר, כי הרי אתה חזרת בתשובה בגלל הסיפור שלו, וזה יחפר לך על הסבל שאתה גרמת לו. הוא אומר לו, אבל הרב, זה לוקח זמן, מה זה לחזור? לחזור בתשובה זה לא לשים כיפה וציצית ויאללה חזרתי בתשובה. זה צריך ללמוד, זה צריך זה, אני רציני, אני רוצה, אם טעיתי, לוקח את האחריות, אבל אני רוצה לעשות את זה כמו שצריך. אמר לו הרב גלינסקי, ברגע שאתה מתייצב על הדרך שאתה רוצה עכשיו להתחיל לחזור בתשובה, זה כבר מעורר זכות בשמיים. עצם הרצון שלך להתחיל לחזור בתשובה, אפילו שזה תהליך שלוקח זמן ולא ביום אחד וכולי, כבר עכשיו בשמיים זה נחשב שנכנסת לתהליך של התשובה. הוא מספר שאותו רופא חזר בתשובה שלמה. לקח זמן, הוא לאט לאט התחיל עם ההתקדמות הרוחנית שלו, אבל הוא פשוט חזר בתשובה שלמה כתוצאה מהנפטר הזה, כתוצאה מאותו אדם שנפטר. לכן צריך לדעת שאנחנו קוראים על סבל, על כללות, על איסורים, על כל הדברים האלו, קודם כל המטרה היא נועדה כדי לעורר אותנו. ודבר נוסף, גם חלילה שבן אדם מגיע לו איזה סבל, כבר יש לו, הוא מתמודד עם איזה משהו, שידע שהדבר הזה ממרק אותו ומנקה אותו ומחפר לו, וזה פשוט כפרת הבנות. אז כמובן שלא מבקשים איסורים, כן? כדי לא חס וחלילה שאדם לא יעמוד בזה, אבל על איסורים של העבר, כך אומר הסטייפלר, על איסורי העבר לא נמכור אותם בעד שום הון. על העתיד, בן אדם מבקש, לא יהיה לו איסורים, כמובן, למה זה יכול לבטל אותו מדברי תורה. אבל מה שכבר הגיע לך, סבלת, אל תוותר על זה בחיים, זה ניקה אותך, זה זיקח אותך, זה מעלה את הבן אדם למדרגות שמדרגות מרוממות. השם מזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה לאהבת תורה אמיתית, לעמול בתורה, לשמוח בדברי תורה, ומבחינת חג השבועות, מבחינת תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה בעזרת השם, שפע של ברכה והצלחה לכל המשתתפים ולכל עם ישראל כולו.